אז ערב טוב לכולם, ברוכות הנמצאות, כל מי שיצא בקור המקפיא הזה, החוצה. שיעור יהדות והורות לפרשת יתרו, השיעור קוראים לו מסרים מהמדבר. אנחנו ננסה לראות איזה מסרים המדבר מוסר לנו, ואני רוצה להקדיש את השיעור הזה לרפואה שלמה של מלכה בת יעקובקה יהודית, טל בן תקווה, חווה דינה אתיה בציפור השבע, אפרים אפי בן חנה, עוד מישהו? ג'וד בן מאיה. ג'וד בן מאיה. יהל, התינוק. התינוק יהל בן שיר. עוד מישהו? שירי. תוך שאר חולה, עמו ישראל, שמשלח לכולם. רפואה שלמה, ישועת השם כערב עין, באמת. בשורות טובות מכולם שיהיה לנו. אז הרעיון שלנו, שבעיקר המסר הכי גדול שהמדבר שולח לנו, והוא גם מתקשר לנו לט"ו בשבט, אנחנו נדבר על זה יותר בהמשך, זה שאם את רוצה לבנות משהו שהוא יותר גדול ממך, שהוא לא רק את, לצאת מהגבולות של עצמך, חייבים לוותר על משהו מעצמך, כדי שאפשר יהיה לצמוח הלאה. אי אפשר לצמוח ולגדול ולהיות משהו שהוא יותר ממי שאת, אם בן אדם לא מוכן לזוז מהגבולות של עצמו ולוותר על משהו. אז בעצם הרעיון הוא שוויתור זה התחלה של חיבור. זה כמו, רק על עזבנו את ט"ו בשבט? אנחנו עוד לא עזבנו, אנחנו מדברים אחרי אתמול היה ערב טוב. אבל תחשבי על העץ שגוזמים אותו והוא מתפתח והוא גדל, נכון. אז אנחנו בפרשה חמישית של חומש שמות, פרשת יתרו, הפרשה של התורה, כל פרשה אני אומרת את זה, שזה הפרשה של התורה, אבל זאת באמת הפרשה של התורה, כי זה הפרשה שאנחנו מקבלים בה את עשרת הדיברות. סוף כל סוף מקבלים את התורה, אחרי שעשינו את כל המסע הזה, הגענו סוף כל סוף למעמד הר סיני. אז הפרשה באמת מתחלקת לשניים, החלק הראשון מדבר על יתרו, מספר לנו על יתרו, שעל שמו נקראת הפרשה, ובחלק השני יש לנו את מעמד הר סיני. והפרשה שלנו פותחת במילים, וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, כי יוציא השם את ישראל ממצרים. אז אנחנו נשאל, נתחיל עם שתי שאלות, אחת, מה בדיוק יתרו שמע, זה דבר ראשון, ודבר שני זה איך זה שהפרשה של התורה, שבה אנחנו מקבלים את התורה בעצם, את עשרת הדיברות, נקראת על שמו של גוי. משהו כאן לא הגיוני. למה דווקא על שמו של גוי? אז קודם כל אנחנו כבר למדנו, אבל אנחנו נזכיר שאין מוקדם ומאוחר בתורה. הדברים מתרחשים לאו דווקא בסדר הכרונולוגי של הפרשות, אלא לפעמים בפרשות מקדימים את המאוחר ומצרפים לנו את זה ביחד. אז אנחנו יודעים שהסיפור של יתרו בפועל מתרחש אחרי מעמד הר סיני, אבל בפרשה מספרים לנו אותו לפני. אז איך אנחנו יודעים שזה בעצם מתרחש אחרי ולא לפני? כתוב לנו, פשוטו של מקרא כותב לנו, שכתוב בפרשה, וישלח משה את חותנו וילך לו אל ארצו. והמקום הזה מתרחש באמת שנה אחרי, הדבר הזה מתרחש שנה אחרי מתן תורה. איך אנחנו יודעים? רש"י מסביר שהוא אומר, 12 חודשים פחות 10 ימים עשו בחורב. נמצאו בחורב, שהרי בראש חודש סיוון חנו שם ולא נסעו עד 20 באייר לשנה הבאה. אנחנו יודעים שכל המעמד הר סיני, שהיה מהחנייה בהר סיני, ועד שהם זזו, נסעו ונפרדו דרכיהם, יתרו הלך ומשה הלך עם עם, אנחנו יודעים שזה היה כמעט שנה, שנה פחות 10 ימים. ורק כשעמדו לעזוב את המקום, משה אמר ליתרו, ויאמר משה לחובב בן ראואל המדייני, חותן משה, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר השם אותו אתן לכם, לך איתנו, בוא איתנו, והיטיבה לך, כי השם דיבר טוב על ישראל. בוא תשאר איתנו. ורש"י מסביר לנו השם שהוא קורא לו, חובב, למה? מבני חובב חותן משה. הוא אמר, הרבה שמות היו ליתרו. אנחנו אחר כך נראה בהמשך, היו לו 7 שמות ליתרו. אחד מהם זה חובב, והשני היה יתרו על שם יתר. מה, למה יתר? כי הוא יתר, הוא השאיר לנו תורה, פרשה אחת בתורה על שמו. אז
אז מה קרה בעצם שיתרו עזב את מדיין והצטרף לעם ישראל? רש"י מפרש, מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אז הרב רונן חזיזה מסביר לנו, והוא אומר, יש כאן כאילו שתי שאלות. אחת, מה רק יתרו שמע? לא יכול להיות שרק יתרו שמע, הרי כל העולם שמע. ודבר שני, למה רק שני ניסים השפיעו על יתרו לבוא? הרי היו עוד מלא ניסים לפני זה. היו כל עשרת המכות, היה עמוד האש, עמוד האשן, היו עוד הרבה ניסים שנעשו לעם ישראל, אז למה רק על שני הניסים האלה רש"י מפרש, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? למה? והוא אומר שכל המכות שהיו במצרים אכן היו ניסים גדולים ועצומים, אבל, ערב טוב, הם היו רק מעשי ידיו של הבורא, ללא התערבות של עם ישראל. ואת זה יתרו יכול היה להבין בשכלו. הוא אמר, הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, העולם נתון לשליטתו, זה נס של הקדוש ברוך הוא, הכל ברור ומובן. אבל במלחמת עמלק וקריאת ים סוף הייתה מעורבת גם מסירות נפש של עם ישראל. זאת אומרת, עם ישראל השתתף כאן בתוך הניסים. הוא היה חלק מהניסים האלה. כי הרי הים לא נחצה עד שנחשון לא קפץ לתוך הים, נכון? במלחמת עמלק בני ישראל נלחמו פנים מול פנים מול עמלק. הם לא עמדו מהצד והשם עשה ניסים וגבעות. ובגלל זה הוא אומר, כשראה יתרו את מסירות הנפש של עם ישראל, הוא אמר, לעם הזה אני רוצה להשתייך, זה עם ששווה להיות שייך לו. לא רק הקדוש ברוך הוא, אלא בגלל שהעם הזה מעריך את הניסים שעושים לו. אז החלק השני, אז אנחנו מבינים מה הוא שמע ולמה הוא בא. עכשיו, החלק השני של השאלה שלנו, אז איך זה שכל הפרשה נקראה על שמו של עובד אלילים? הרבי מלובביץ' אומר לנו, עובדי אלילים לא היו אנשים טיפשים. אמנם עובדי אלילים, אבל לא טיפשים, הם היו מלומדים, והם הקדישו את החיים שלהם כדי ללמוד ולהבין את הרבדים של העולם ושל החיים בדרך שהייתה מצויה להם. להם אין קדוש ברוך הוא, הם לא עברים, הם לא יהודים, אבל בדרך שהייתה להם, הם חקרו את העולם. ולכן כאשר יתרו זנח את העבודה הזרה ובחר לבוא למדבר, זאת הייתה החלטה מודעת. זה לא היה פלוק, זה לא נקלעתי לכאן במקרה, אז יאללה, אתם מוצאים חן בעיניי ובוא אני אעשה. אלא הוא עזב משהו מאחוריו. עכשיו, הוא לא עזב סתם משהו, יתרו היה כהן מדיין. זה חשבו, זה כאילו אפיפיור, עוזב את הוותיקן ועולה לירושלים. בערך משהו כזה. ומחליט לגור בגאולה. זה לא, זה נראה מבחינה גשמית חומרית, ירידה מאוד גדולה. אחרי שאתה היית ברום העולם בגשמיות. אז ההחלטה הזאת הייתה מודעת, והוא מצהיר יתרו, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים. זאת אומרת, הוא בתור כהן עבודה זרה, שהכיר כביכול את כל שאר האלים, כל שאר הכוחות של היקום, בא ואומר, עכשיו אני יודע שהשם הוא יותר גדול מכל האלוהים האחרים שהכרתי עד היום. זה הדבר האמיתי, הוא בא ואומר. אז הרבי מלובביץ' אומר, יתרו מלשון יתרון. איזה יתרון? שהוא הוציא את האור האלוקי שהיה גנוז בתוך הקליפות של העבודה הזרה, והעביר את כל זה לתחום החדש, שהוא עכשיו שותף לו, שזה התחום של הקדושה. זאת אומרת, יש כאן איזה גם עניין של שותפות בעצם מעניינת, שאנחנו כבני ישראל היינו אחראים על... על אספה של כל הניצוצות שהיו במצרים, מהקליפות. ויתרו מביא איתו ניצוצות שהוא אסף במדיין. אז יש כאן עניין של בעצם שהצטרפות של קדושה לקדושה. זה כמו מין מגנט כזה שמושך אחד את השני. ורבי אהרון שלומוף אומר, יתרו היה זה שפרץ בעצם את הדרך לחזרה בתשובה מתוך הכרה שהקדוש ברוך הוא הגדול מכולם, ולכן נקראה הפרשה על שמו. זאת אומרת, יש כל מיני סברות. זה בעצם יתרו במעשים שלו, הראה לנו את מה שהרמב״ם אומר כל הזמן. הוא אומר, רשות לכל אדם נתונה, אם רצה להטות את עצמו לדרך הטובה ולהיות צדיק, הרשות בידו, ואם רצה להטות את עצמו לדרך רעה ולהיות רשע, הרשות בידו. זה מה שאומרים. הכל רשום והרשות נתונה. בן אדם יכול לבחור לאיזה דרך הוא הולך. אז יתרו ממש מראה לנו את המעבר הזה מפה לפה.
אבל אני חושבת שיש עוד סיבה למה יתרו קרוי. זה אני, זה לא קראתי את זה בשום מקום. זה הרב וולבה אומר שבן אדם לא סתם נדבק לו שם, לא סתם נדבק לו כינוי. למשל, בן אדם, אם זה בן אדם שאומרים עליו שהוא בעל חסד, לא סתם אומרים על בן אדם שהוא בעל חסד. זה מכיוון שהרבה מאוד שנים הוא שקוע בתוך העניין ומקדיש את עצמו לעשיית חסד. אז לאורך שנים רואים שהבן אדם עושה את זה, ואומרים, אוקיי, אז מגיע לו תואר של בעל חסד, נכון? זה לא בן לילה, אלא זה תהליך מתמשך של כמה שנים. אבל הוא אומר, במקרה הזה, אז באמת גם לגבי יתרו, באים ואומרים, אוקיי, הוא היה חובב בגלל שהוא חיבב את התורה. חיבב את התורה לאורך זמן, זה לא היה איזה מעשה חד פעמי. אבל אומר הרב וולבה, לפעמים נדבק לבן אדם שם, לא בגלל משהו שהוא עשה כל החיים, אלא בגלל מעשה אחד, בגלל פעולה אחת. פתאום נדבק לו שם. הוא נותן דוגמה, למשל, את דוקטור סלק, או סלק, שהמציא את החיסון נגד שיתוק ילדים, נגד פוליו, ועל שמו נקרא החיסון, איך הם קוראים לזה? תרכיב סלק, או סלק, משהו כזה. אז ככה זה נקרא. למה? כי הוא עשה איזה דבר אחד וקיבל את השם, יש לו את השם. והוא אומר, יתרו נקרא יתר בגלל שהוא עשה מעשה חשוב. איזה מעשה חשוב הוא עשה? הוא העמיד מערכת של בתי דין בישראל. זה הרב וולבה אומר. הוא הקים את המערכת. עד אז לא הייתה מערכת של בתי משפט, לא היה מערכת של שום דבר. וזה היה בעצם הוא זה שהקים. אז מכיוון שהוא עוד נתן כזאת תרומה גדולה לעם ישראל ולאנושות כולה, אז נקרא הזה על שמו, תכף אני אגיע למה שאני חשבתי. התורה מכנה את יתרו בחיבה חותן משה. לא בגלל שלמשה היה חשוב התוארים, איך מכנים אותו, ולא בגלל שהיה חשוב למשה שיזכרו את המעמד שלו, זה לא מה שעניין אותו. זה ההפך לגמרי, הרי אומרים על משה שלא היה בן אדם יותר ענב ממנו. כתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אלא בגלל שיתרו גם היה איש ענב וצנוע. כתוב שכאשר יתרו מגיע למשה, הוא אומר לו, אני חותנך יתרו בא אליך. הוא לא בא ואומר לו, אני כהן מדיין לשעבר בא אליך. אני זה שהתגייר בא אליך. אני לא אני החשוב, אלא אני החותן שלך, אני בן משפחה. הוא לא ניסה לשים את עצמו במקום גבוה, באמת מקום ענב. והבן איש חי שואל, מה, משה לא יודע מה היחוס של יתרו? הוא לא יודע שהוא החתן שלו? והוא מביא סיפור מהספר מחובת הלבבות, שנבין, הבן איש חי. מספר ככה. מעשה בחסיד אחד שנכנס לחנותו של אחד מסחורי השוק, כדי לקנות ממנו דבר כלשהו. הציע מכרו של בעל החנות להוזיל את המקח עבור חסידותו ויראת השמיים שלו. אמר לו החסיד, באתי לקנות בכספי, לא בתורתי ולא ביראתי, והלך לבקש לו סוחר אחר שאיננו מכיר אותו, אלא מתייחס אליו כאדם מן השורה. הוא אומר, לפי זה אפשר להבין מה בעצם עשה יתרו. הוא אומר שמהסיפור של החסיד הזה אנחנו צריכים ללמוד שאדם לא צריך לא להשתמש ולא ליהנות מהיראת שמיים שלו. זה לא, בטח לא בעולם הזה. אז יתרו, אנחנו יודעים שהייתה לו יראת שמיים עצומה. הוא התגייר, הוא שמע על הניסים והוא התגייר, והוא בא והכריז, ויאמר יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים. לפני שאני ממשיכה רגע סוגריים, אני חייבת להגיד כמה הוא מיוחד יתרו. קראנו בשירת הים, כתוב, שמעו עמים ירגזון, חיל אחד ישווה פלשת. קראנו בשירת הים. אז אנחנו מבינים את זה שכל שאר העמים רק נבהלו ופחדו ורעדו. יתרו החליט לעשות מעשה ולבוא, נכון? עמים שמעו וירגזון, חיל אחד ישווה פלשת. יתרו לקח את כל זה ואמר, אני בא, אני רוצה להיות חלק מזה. הוא התלהב ואמר, אני רוצה להיות חלק מאלה שמעללים את הקדוש ברוך הוא. אני לא מתלהב מרחוק וזה עובר לי אחרי יומיים. ממש רוצה לעשות. אז לא רק זה, הוא קרא בכל רם, ברוך השם. אנחנו מכירים את הביטוי הזה, ברוך, כולנו משתמשים בו כל הזמן. יתרו מכריז את זה בפרשה שלנו, ברוך השם.
25 פעמים מופיע בכל התנ"ך הצירוף הזה ברוך השם. 3 פעמים בלבד בתורה. ומעניין לראות ששלושת הפעמים האלה שזה מופיע בתורה, כולם גרים. אף אחד מהם לא זה. הראשון שאומר ברוך השם, מה? לא. הראשון, הראשון כן. הראשון היה נוח, שמקיץ מהשיכרון שלו ומבין שהקדוש ברוך הוא שמר עליו שלא יבזו אותו, והוא אומר, ויאמר, ברוך השם אלוקי שם, והיא כנען עבד למו. זה היה נוח, הראשון שאמר. השני שהכיר בהשגחה פרטית ואמר ברוך השם, היה אליעזר, עבד אברהם, שהייתה לו קפיצת דרך, ומיד איך שהוא הגיע הוא פגש את רבקה, ואז הוא אומר, ויאמר, ברוך השם, אלוקי אדוני, אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ועמיתו מעם אדוני, אנוכי בדרך נחני השם בית אחי אדוני, אדוני. עוד אחד שאומר בו. והשלישי, אנחנו פוגשים אותו השבוע, שזה יתרו. זה רגע היה בסוגריים, עוברים הלאה. אז יתרו, אנחנו רואים שהוא התגייר, ולהתגייר זה אפילו יותר מלעשות תשובה. כי מי שעושה תשובה זה יהודי. זה יהודי שכבר יש לו בפנים את הניצוץ, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. מישהו שאם יתגייר זה ממש להפוך את החיים ממקום למקום. וזה מעניין לראות שבסופו של דבר, אני אומרת את זה קצת בחיוך, ציפורה התחתנה עם מישהו שמאוד דומה לאבא שלה. מבחינת אישיות. אישיות של בן אדם גדול, אישיות של מנהיג, אישיות בן אדם ענב, לא בן אדם שמתנשא, לא בן אדם גאוותן. שניהם לא רק שלא רודפי כבוד, גם ממש בורחים מהכבוד. גם משה וגם יתרו. וזה נורא מעניין לראות, כי זה משהו שחוקרים אותו רק לאחרונה, ב-150 שנה האחרונות בערך, מסתכלים על התבנית הזאת, שבני אדם, כשהם מחפשים בני זוג, יש להם נטייה לבחור בני זוג שמאוד דומים באופי שלהם, או שונים לחלוטין, כאילו או דומה או בדיוק ההפך, שזה אותו דבר מצדים של המטבע, להורים שלהם, לאמא או לאבא. יש עניין כזה. אז זה מעניין שהסתכלתי על זה ואמרתי, וואלה, ממש ציפורה במחקר הייתה ועברה אותו טוב. אדלר, אלפרד אדלר, היה זה שהוסיף עוד איזה נדבך לעניין, והוא בא ואמר, לא רק הורים משפיעים על הבחירה של בני הזוג העתידיים, אלא גם האחים. דווקא לאחים ולאחיות יש השפעה לפעמים הרבה יותר גדולה מאשר להורים, כי ילדים מבלים הרבה מאוד זמן עם האחים והאחיות שלהם, ולאחים ולאחיות יש הרבה השפעה על עיצוב האישיות של הבן אדם עצמו, לא רק להורים. יש הרבה משקל גם לאחים והאחיות. אז הרבה פעמים אפשר לראות, בוא נזאתי כאילו, הוא בכלל לא כמו אבא שלה, הבעל הזה. אבל תחפשו באחים, ותראו, בטוח יש איזה אח אחד שמאוד דומה, אח שמזכיר. זה אדלר הוסיף לנו. ויתרו, זה הדבר כאילו שאני כזה ראיתי מעבר, יתרו גם מזכיר לנו את יהודה. למה? כי יהודה גם היה מנהיג גדול שהחניק את הגאווה שלו ושאל את הסיפור עם תמר שנכנסה להיריון והוא אמר הוציאו וסירפוה והיא שלחה לו את המטה ואת הפתילה ואת החותמת הוא יצא ואמר בריש גלי צדקה ממני הוא הודה בטעותו יהודה הודה זאת אחת הסיבות שאנחנו קוראים על שמו על יהודה ויתרו, גם יתרו בעצם ההתגיירות שלו בא והודה בטעות. כל חייו, הוא לא היה בחור צעיר, הוא היה כבר גבר בעמיו, סבא לנכדים, כל חייו הוא היה כהן של עבודה זרה, והוא בא ואומר, לא, טעיתי, זאת לא האמת, האמת פה. אז גם פה יש גם, אני רואה גם דמיון בינו לבין יהודה. אז אנחנו חושבים על כל האפיונים האלה, על כל התכונות האלה, אז לא פלא שהתורה בחרה להקדיש פרשה שלמה לבן אדם הזה ולקרוא על שמו. יש לנו הרבה מה ללמוד ממנו, מהאיש הזה. אז בואו נראה עוד איזה מסרים אנחנו מקבלים מהמעמד הזה במדבר
ובכלל מהמדבר. אז המסר הראשון זה מותר לבקש עזרה. בואו נראה איך אנחנו רואים את זה. אז אמרנו שמשה איש ענב ויתרו איש ענב, וזה באמת כזה ממש בבחינת מצא מין את מינו. ולמה גם? כי רק אנשים ענבים מסוגלים לקבל עזרה ממישהו אחר. כי מישהו שהוא מלא בגאווה, אז אין לו מקום לקבל מאף אחד שום דבר, כי הוא מלא. והוא יודע כבר יותר טוב מכולם, אז מה הוא צריך שיתנו לו עצות? הוא יודע כבר. זאת אומרת, כדי להיות מסוגל לקבל עצה ממישהו, לקבל עזרה ממישהו, אתה צריך להנמיך את עצמך. כי דברים מגיעים, נופלים מלמעלה למטה, לא הפוך, לא מלמטה למעלה. אז כדי להנמיך את עצמך, אתה לא יכול להיות מלא בגאווה. אז אנחנו רואים שיתרו מגיע למדבר, הוא רואה, הוא נמצא עם עם ישראל במעמד הר סיני, ואחר כך הוא רואה מחזה שמאוד מטריד אותו. בני ישראל מלאים שאלות קרימון. אפשר להבין אותם, הרגע קיבלנו את התורה. אין להם מושג, הם לא יודעים מה מותר, איך מותר, מה ההלכה, מה הדין. וכל היום, מהבוקר עד הערב, הם מגיעים למשה, לשאול אותו שאלות, ולבקש ממנו שישפוט ביניהם, שיסדר להם את הדין. והם רוצים לעשות זה כמו שצריך, ואנחנו יודעים שלא הביישן למד, הם חייבים לשאול שאלות, הם חייבים ללמוד. כי מי שלא שואל לא יודע. אבל יתרו ניגש לחותן שלו והוא אומר לו, תשמע משה, אתה לא יכול להמשיך ככה. אתה תיגמר יום אחרי יום, 24 שעות ביממה, 7 ימים, לא 7, 6 ימים בשבוע. אין לך מנוחה, זה לא טוב לך, זה לא טוב לעם שלך. אתה תישבר, אתה תיגמר, יום אחד אי אפשר יהיה יותר, כמו מהשיר. והוא אומר לו, נבול תנבול גם אתה וגם העם הזה אשר עמך. כי כבד ממך הדבר, לא תוכל עשהו לבד, אי אפשר. הוא אומר לו, סופרמן יש רק בסרטים, סופרוומן הייתה בסדרות, אחר כך גל גדות עשתה ממנה גם בסרטים, אבל אנחנו לא שם, אי אפשר, אין מציאות שבן אדם יכול לעשות את הכל לבדו, זה פשוט בלתי אפשרי. אפילו משה לו, הוא אומר לו, זה יגמור אותך, אותך ואת כל המשפחה, נבול תיבול גם אתה וגם העם הזה, עמך. ואיתו יתרו נותן למשה עצה נהדרת שעובדת עד היום הזה. עד היום הזה משתמשים בה. והעצה שהוא נותן לו, התבנית שהוא נותן לו זה האצלת סמכויות. לא עושים לבד. מאצילים סמכויות. הוא מציע לבנות מערכת משפטית היררכית, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. הוא אומר, משה יבחר את האנשים המתאימים ויכשיר אותם לעבודה. צריכים אותו אנשים חכמים שיקלטו מהר את מה שהוא מלמד. הוא יכשיר אותם לעבודה, ויהיו ארבע קבוצות, אוקיי? על פי הדרגות של החוכמה שלהם. במדרגה הגבוהה ביותר יהיו אלה שממונים על אלף איש, יש להם יכולת לענות לאלף איש. מדרגה מתחתם זה המאות, מתחתם זה החמישים, ומתחתם זה העשר. ומבחינת שאלות, מה שהעשר לא יודעים לענות, אלה שממונים על עשר, יעבירו לאלה של החמישים, שיענו להם. מה שהחמישים לא יודעים לענות, יעבירו למאה, שיענו להם. מה שהמאה לא יכולים לענות, יעבירו לאלף, שיענו להם. ורק בסופו של דבר, מה שאלה של האלף, שממונים על אלף, החכמים, כאילו דרך, לא יצליחו לענות, ירכזו את הכל ויבואו למשה וישאלו אותו בצורה מרוכזת. יפנו אותו לעוד דברים, שהוא לא יעסוק רק בלענות על שאלות, אין לו זמן לעשות שום דבר חוץ מזה. אז אני אומרת, כאילו גם אנחנו, כל אחת מאיתנו צריכה להבין שאנחנו לא יכולות הכל לבד. אי אפשר לעשות הכל לבד. חייבים להיעזר. עוד פעם, חייבים ללמוד מהמדבר. זה ללמוד מהמדבר, שאפשר וצריך לבקש עזרה, כי אי אפשר לעשות את הכל לבד, למרות שבטוח מיליון אחוז את עושה את הכל מהר יותר וטוב יותר, תקתק את הכל בשניות, אין בעיה. זה המון זמן ללמד את הילדים, להכשיר אותם, לראות אותם עושים את זה לא טוב, לעבור אחריהם אחר כך שהם הולכים לישון, אחרי כל מה שהם עושים, לסדר את זה מההתחלה כדי שזה יהיה כמו שאת רוצה. אבל אם אנחנו לא נלמד אותם, ולא נאפשר להם, לא נעבור את השלב הזה של ללמד אותם לעשות דברים, מה אנחנו עושים? אנחנו מגדלים ילדים שלא יודעים לעשות כלום. בסופו של דבר הם לא יודעים לעשות שום דבר. כל מה שאנחנו יודעות, לא עובר באוסמוז על הילדים, לתפור כפתור. מי מהילדים שלכם יודע לתפור כפתור?
יפה. מי עוד? מי עוד? לגעץ, להכין חביתה, לא יודעת, לקצוץ בצל, לקפל כביסה, לשים מכונת כביסה, לא יודעת. דברים שבשבילנו זה כל כך מובן מאליו לעשות, אבל הילדים לא יודעים לעשות. כן, אנחנו לא, כי אנחנו לא מלמדים אותם. אבל גם אותנו, למדנו בסדר. לא, אבל אנחנו מתכוון. אתם זה המיוחד. מה זה מיוחד? שזרקו אותנו למים, זהו. התחלנו לשחות. מה, לא עזרתם בבית? לא, באוכל, בחיים לא ניקית, בחיים לא בישלתי. אנחנו לא יצאנו עד בחופש הגדול? לא, ניקינו. אחותי ואני חצי פעם. אבל לבשל לא בישלנו. ספונג'ה עשית? כן, אבל בישולים? בסדר, אז בישולים לא, בדברים אחרים הזה. ולא כיפה, לא עזרת לי אמא, לקלוט כן, בניקיון כן, אני מדבר בניקיון כן. בסדר, אז אמא שלך בחרה במה קניות לא עשית? לא שלא אותך לעשות למכולת לעשות קניות? בלי מאוחר. כן, זהו. וגם לא היה מלאכה בבית ספר? לא לימדו? כן, שיעורי מלאכה היו בבית ספר. אצלנו, אנחנו גדלנו על זה. עם בת יעוזיאל והכינותי מראש. נכון. אבל למדנו לתפור, לרקוד, לסבור. אבל גם היום ילדים יודעים את זה, לומדים בבית ספר. לא. לא, לא. בקיצור, אנחנו צריכות להבין שבדיוק אם משה לא יכל, אז גם אנחנו לא. שגם אנחנו, ייגמר לנו הסוס באיזשהו שלב נגמרים, אי אפשר, אי אפשר. את צריך להתכונן מראש לדברים האלה ולא להגיע למצבים האלה, כי כשהילדים גדלים זה נהיה הרבה עבודה, זה עבודה של ילדים גדולים, זה עוד עבודה, זה הסעות, זה שיעורים, זה הרבה זמן, אז צריכים להתכונן לזה. אחרת ילדים גדלים, נשארים תלויים באבא ואמא שלהם, וזה, אתם יודעים מה קורה למי שתולים אותו. מה, או שהוא מפרפר עד שהוא מתרגל, זה לא, צריכים לעשות האצלת סמכויות. אני אומרת כאילו, אם לא תעשי האצלה, בסוף יצטרכו לשלוח לך הצלה, כן. אוקיי, אז עכשיו המסר, אז המסר הראשון, לבקש עזרה, לדעת לבקש עזרה. המסר השני, בשביל לקבל, לדעת לקבל עצה, זה אנחנו מתקשרים לאתמול, לט"ו בשבט, צריכים להיות עץ. לקבל עצה צריכים להיות עץ. יש לנו קשר בין המדבר, קבלת התורה וט"ו בשבט. מה הקשר? איך נוצר עץ? אנחנו יודעים איך נוצר עץ. יש זרע שהוא נטמן באדמה, הוא נרכב לפני שהוא זה, ורק אחרי שהוא נרכב הוא יכול להיטמע עם האדמה, לקבל ממנה, ואז הפוטנציאל שתמון בו יכול לצאת מהכוח אל הפועל ויוצא ממנו עץ. אז הרב שניאור אשכנזי, הוא מלמד על פי החסידות, שבשביל צמיחה צריך להיות מוכן להירכב. בשביל לצמוח צריך להיות מוכן להירכב. הוא קורא לזה להתעיין, להיות אין, להתעיין, להיטמע בתוך המערכת שמסביב. זאת אומרת, אם הגרעין שלנו רוצה להיות עץ, נגיד אם אפשר היה לשאול אותו, אם אתה רוצה להיות עץ, אז אנחנו היינו אומרים לו, תשמע, אתה צריך לוותר על המעטפת שלך. אתה צריך לוותר על זה, אתה צריך להוריד את זה מעליך, את הקליפה. אתה צריך להתפשט. עכשיו, להתפשט זה מושג, זה דבר שבעצם חושף. להתפשט מהבגדים חושף את הגוף, ולהתפשט רגשית זה חושף את הבטן הרכה הרגשית שלנו. אז אם אנחנו אומרים שאם אנחנו רוצים לצמוח, להצמיח משהו שהוא יותר ממני באופן אישי, למשל זוגיות, אם אנחנו רוצים להצמיח זוגיות טובה, אני חייבת להתפשט, לא מדברת על פיזית, אני חייבת לחשוף את עצמי כדי לתת מעצמי, כדי שאפשר יהיה להתחבר. הוויתור על חלק ממני, היכולת לחשוף, לפתוח ולחשוף, ולוותר על ההגנות, על השריונים, על כל מה שזה, זה הצעד הראשון בחיבור. אם לא עושים את זה, אי אפשר להתחבר. אז יש שתי ישויות, שנמצאות אולי אחד ליד השני, קרוב אחד לשני, אבל אף פעם לא באמת התחברו. כי החיבור הזה חייב להתחיל מוויתור על משהו, בדיוק כמו הגרעין. אז על מה אנחנו בעצם מוותרים פה? מוותרים על חלק מאני. זה ויתור על אני. אני, דרך אגב, אם תסתכלו על זה בהיפוך אותיות, זה אין. זאת אומרת, אם אין ויתור על האני, אז אין. אין כלום, אין כלום. עכשיו, גם כשאנחנו חושבים על זה, למשל, אם רוצים רעיון חדש, למשל, מגיעים לאיזשהו מבוי סתום, שרוצים לפתור איזושהי בעיה,
ולא מצליחים להגיע לשום רעיון, לא מצליחים לחשוב על שום דבר. איך אנחנו, מה אנחנו בדרך כלל עושים, מה אנחנו אומרים שצריך לעשות? אומרים לצאת מהקופסה, נכון? סיעור מוחות. ושני הדברים האלה זה בעצם טלטול, כן? הפרעה לדבר הקיים, למציאות הקיימת. אם אני רוצה לצאת מהקופסה של עצמי, אז אני צריכה לוותר על המחשבות ועל התבניות חשיבה שלי, שכבר קיימות אצלי, כדי שתהיה לי אפשרות לקבל או לחשוב על תבניות חשיבה אחרות. אותו דבר לגבי סיעור מוחות. אם אני יושבת עם אנשים כדי לזרוק רעיונות אחד לשני, ולהיות מוזנים אחד מהשני, אני חייבת להיות מוכנה לקבל, וגם להסתכן להשמיע. שגם פה, עוד הפעם, זה העניין של, לחשוף, כדי שאפשר יהיה לחבר, כדי שאפשר יהיה להוציא מכאן משהו שהוא יותר ממני עצמי. כי אם אני אמשיך להישאר עם הרעיונות שלי, ועם המחשבות שלי, ועם הקליפות שלי, אז אני אשאר לבד. ומזה אי אפשר להתחבר ככה. לא לאנשים, לא לבני זוג, לא עם הילדים, לא עם אף אחד. חייב להיות כאן איזשהו ויתור. ויתור עמוק, פנימי, על קליפה פנימית. לא סתם. ואנחנו מסתכלים על זה ואנחנו אומרים, וזה מאוד דומה למדבר. למה זה מאוד דומה למדבר? כי גם על המדבר אנחנו מסתכלים עליו שבעצם המדבר זה ארץ חשופה. אין כלום, הכל חשוף במדבר. אי אפשר להסתתר במדבר. אין איפה להתחבא. זה הכל חשוף, ערום, ריק, נקי. וענב, למה אנחנו אומרים על המדבר שהוא ענב? כי מה עושים על המדבר? הולכים עליו, דורכים עליו, כמו על אדמה, על אפר. כל הזמן דורכים עליו על המדבר. ולמדבר אין שום בעיה עם זה שדורכים עליו. וזאת אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא בחר במדבר, יש עוד סיבות, אבל זאת אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא בחר דווקא במדבר, כדי להיות המקום שבו אנחנו מקבלים את התורה. שזה מקום חשוף, זה הקטע של לחשוף כדי להתחבר, וזה מקום שהמדבר צנוע מספיק כדי לתת לאנשים לדרוך עליו. אין לו עניין אם זה להפך, אין לו שום בעיה עם זה שידרכו עליו. כתוב במסכת עירובין, וממדבר מתנה, זה המתנה שקיבלנו, זה עשרת הדיברות את התורה, אם משים אדם עצמו כמדבר, זה שהכל דשין בו, דשין עם הרגליים, תלמודו מתקיים בידו, ואם לאו, אין תלמודו מתקיים בידו. מה הוא אומר? אם בן אדם מסוגל לקחת את הדוגמה הזאת מהמדבר, ולשים את עצמו ענב כמדבר, אז יש לו אפשרות לקבל את התורה. למה? תורה, עוד הפעם, תורה נמשלה למים. מים זה משהו שזורם ממקום גבוה למקום נמוך. יותר נמוך מהמדבר לא יכול להיות מאדמת המדבר. כדי שהמדבר יוכל לקבל את המים האלה, הוא צריך להיות מסוגל לספוג אותם. זו אדמה נהדרת לספוג מים. המדבר הזה, לקבל, אז אפשר לקבל תורה במדבר. במקום אחר זה יכול להיות שהיו הסחות דעת, נופים מדהימים, דברים שיכולים להשיח את דעתנו, סלעים, אבנים, כל מיני דברים שלא מאפשרים. האדמה של המדבר, הצניעות הזאת של המדבר, מאפשרת לנו להגיד, אוקיי, אפשר פה לעמוד, אפשר פה לקבל את התורה, גם אני צריכה להנמיך את עצמי כדי להיות מסוגלת לקבל את התורה. ואם אנחנו מסתכלים על העניין של להיות מסוגלת לקבל, או להיות מסוגלת לקבל בתוך זוגיות, או להיות מסוגלת לקבל בתוך קשר, אז גם אנחנו צריכים לוותר על הנוחות שלנו. על דברים שנוחים לי. אנחנו דיברנו מקודם על לבוש, אז נוחות זה כמו לבוש. אני צריכה לוותר על העני, על חוסר החשיפה, כן לחשוף את עצמי. וגם לוותר על העני במובן של עכשיו הרגע. אני רוצה עכשיו, אני צריכה הרגע. כי אנחנו עכשיו אומרים עוד פעם, אני רוצה להתחבר עם בן אדם אחר, אני לא יכולה להעמיד כל זמן את הצרכים שלי במקום ראשון. אני חייבת לתת מקום גם לבן אדם השני. רק אז אפשר להתחבר ולבנות משהו ביחד. שזה מביא אותנו למסר השלישי, שזה לעשות מקום לכולם. אנחנו אומרים, חייבים לוותר כדי שנוכל להתחבר, כמו הזרע שנטמן באדמה, צריך לוותר על המעטפת שלו, צריך להסכים להירכב,
צריך לוותר על משהו מעצמו כדי שהוא יוכל להיות משהו יותר גדול ממשהו כרגע, הוא לא יכול להיות עץ בי שהוא מוותר קודם כל על משהו מעצמו. והרב שניאור אשכנזי אומר במילים נורא יפות, הוא אומר, המסר של עולם הצומח, צמיחה מתחילה במוכנות לצמצם את האני. כמו שהמדבר מצמצם את עצמו, צמיחה מתחילה במוכנות לצמצם את האני, זה מילים היפות שלו. אנחנו נולדים רק אני, אני אחד גדול, ולומדים לאט לאט לצמצם את עצמנו כדי שנוכל להתחבר למשפחה. כי אם ילד לא מצמצם את עצמו ולא לומד להיות חלק מי, הוא לעולם לא יוכל להיות חלק מהמשפחה. הוא חייב לעשות מקום. הוא חייב לצמצם לעצמו כדי למצוא את המקום שלו. וגם אנחנו צריכים לעשות מקום כדי לאפשר לו להיכנס. בגלל זה כל פעם שנולד ילד, זה יש משבר. לא בגלל שלא ישנים, לא רק בגלל שלא ישנים בלילה, אלא בגלל שיש שיפט של כל האנשים בתוך הבית. כולם עכשיו צריכים לזוז ולחפש בחזרה מקום, איפה עכשיו המקום החדש. כי לתוך השטח הנתון יצטרף עוד בן אדם. אז אי אפשר שכל אחד ימשיך לשבת באותו מקום. אי אפשר שכל אחד יהיה באותו תפקיד שהוא היה קודם. צריך לזוז ולעשות מקום. אז כל אחד צריך לוותר על משהו. בגלל זה, משפחות שיש בהן יותר ילדים, הילדים מגיעים הרבה יותר מוכנים לחיי זוגיות. למה? כי מגיל מאוד צעיר הם מתאמנים בלוותר. הם מתאמנים מגיל מאוד צעיר בלעשות מקום ולא להיות רק הם בקדמת הבמה. הם חייבים, אין להם ברירה, יש עוד אנשים מסביבם. הם לא יכולים להיות במרכז. חייבים להתמזג ולעשות מקום, לפנות מעצמם ולעשות מקום כדי להיות חלק מי. אז הם מגיעים אחר כך בצורה מוכנה יותר. לזוגיות, כי הם לומדים לצמצם את האני שלהם כדי לתת מקום לחיבור הזה. אחרת בן אדם נשאר לבד. ואם אנחנו מסתכלים על זה עוד יותר, גם הקדוש ברוך הוא בעצמו מראה לנו את המסר הזה. איך? הוא בעצמו צמצם את עצמו כדי שלנו יהיה מקום פה בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא, למדנו כבר, זה אור אין סוף. כל מה שהוא עושה זה השפעה של אור. אבל אם האור הזה היה מגיע בשלמותו אל העולם הזה, אז הוא היה ממלא כאן את כל העולם, ולנו לא היה נשאר מקום. אז כדי שאנחנו נוכל לחיות פה, הקדוש ברוך הוא צמצם את האור שלו מכל העולמות. זה כמו נפה כזאת של קמח, שכל פעם מנפים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ויותר ויותר נשאר בנפה עם הקטנים את החורים שלה, או כמו משהו שמאמאם את האור, נגיד זכוכית שמאמאמת את האור, איזה שהם מסננים. אז מהעולם לעולם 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 זה הגיע למצב כזה שהקדוש ברוך הוא בעולם הזה, האור שלו מוכבה בתוך הדברים הגשמיים. הוא מוכבה בכל מקום, בכל דבר הוא נמצא. בכל דבר נמצא האור של הקדוש ברוך הוא. אז הוא נמצא כאן עכשיו בעולם הזה בצורה שאנחנו יכולים להסתדר איתו. כי אם הוא היה מביא את עצמו כמו שהוא באמת, אף אחד לא היה יכול להיות פה. הוא פשוט היה מלוא כל הארץ כבודו, נכון? הכל היה מלא ולא היה מקום לשום מקום. אז אנחנו רואים שבעצם הקדוש ברוך הוא מראה לנו בהתנהלות שלו מה אנחנו אמורים לעשות גם כן. אומר, כמו שאני מצמצם את עצמי כדי שלכם יהיה מקום, גם אתם, כל אחד צריך לצמצם את עצמו כדי שיהיה למשפחה שלכם מקום, לחברים שלכם מקום, לאנשים אחרים מקום, לבעלי חיים שמסביבכם מקום. צריך לצמצם את עצמנו. אי אפשר להיות נפוח ומלאים בגאווה, אלא לצמצם ולהיות ענב כמו מדבר. וגם החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא יכול להיווצר רק כשבן אדם מרכין את הראש שלו, כשבן אדם מוריד את הראש שלו ומוכן להזיז את העצמיות שלו הצידה, את האגו, את הרצון, ולהגיד, אוקיי, בסדר, אז אני לא מחליט פה. אז אני לא מחליט עכשיו, יש מישהו אחר שמחליט, ואני מקבל את זה. אם לא עושים את זה, אין קשר, לא יכול להיווצר הקשר עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בן אדם צריך להזיז את עצמו, להקריב משהו כדי ליצור קרבה. אנחנו גם נגיע לזה בויקרא, שמדבר על הקורבנות, שגם הרעיון של הקורבנות בעצם זה רעיון של קרבה, אבל זה נגיע אליו. מסר מספר 4 מחבר אותנו עם חג שעוד מעט יבוא,
חג פסח, אנחנו יציאת מצרים, עוד מעט פסח, כי גם המצה בעצם מעבירה לנו, קראתי לזה גם המצה רוצה, כי גם המצה בעצם מעבירה לנו את אותו מסר שמעביר לנו המדבר. מה זה המצה? הרש"ר הירש כותב, מצה מורה על חובת האדם להתרחק מערכת החשיבות העצמית, ומן השאיפה להנאות חומריות ורכישת נכסים לעצמו בלבד. שכן רק אז יוכל לחסות תחת כנפי השכינה. מה הוא אומר הרש"ר הירש? שהוא אומר לנו, תראו את המצה, מה זה המצה? זה קרש. למה? שטוח. יש בו בדיוק את אותם חומרים שיש בלחם, אבל הלחם נפוח, והמצה שטוחה. למה? אנחנו יודעים למה, כי לא נתנו לטפוח, ו-18 דקות וכו' וכו'. אבל הוא אומר שהמצה בעצם בא ללמד אותנו על הרעיון זה שאנחנו אמורים להתרחק מחשיבות עצמית, המצה הזאת של פסח. באוויר, בלחם יש אוויר, בגלל שנתנו לשמרים לטפוח, השמרים שהם טופחים, הם מפרישים אוויר. אז האוויר הזה מטפיח את הלחם, ומה זה אוויר? שאומרים על בן אדם שהוא נפוח, במה הוא נפוח? זה מלא בגאווה. אז האוויר, כמו שהוא מטפיח את הלחם, הגאווה מטפיחה את הבן אדם. אז המצה נראית, בניגוד ללחם, המצה נראית מאוד עלובה. קוראים ללחם עוני, אבל אם הופכים את האותיות של עוני, מה אנחנו מקבלים? ענב. עוד פעם אנחנו עם אותה ענבה. אז היא פשוטה, היא לא תופחת, היא לא משנה את הצורה שלה, היא כמו שהיא, עם השורות האלה, עם החורים האלה. והאכילה של המצה בעצם באה לסמל את ההסכמה שלנו להתרחק מגאווה. אם אני לא אוכלת את זה, אז אני מסוגלת גם להיות את זה. כי את... אני לא מתאפק עליו. למה? האותיות, לא מתאפק, אבל זה עין נונה. אוקיי. לא ממש, כאילו בלבול אותיות, לא היפוך אותיות, בלבול אותיות. אז אנחנו נדבר בעזרת השם על המצה, אבל הייתי חייבת להזכיר אותה, כי אנחנו בעניין של יציאת מצרים. וכבר אנחנו עושים ניקיון פסח. עוד מעט, אז בואו נראה, רגע, נסתכל עוד כמה מבטים קצת על הענבה הזאת, ומה יש בה בענבה שהקדוש ברוך הוא כל כך מעריך את אותה, שהוא מעביר לנו את המסר שלה מכל כך הרבה מקומות, את הקטע של תהיו ענבים, תהיו צנועים, תהיו ענבים, תהיו צנועים. אנחנו אומרים בסוף תפילת העמידה, ונפשי כעפר תהיה, לכל תהיה, ואז פתח ליבי בתורתך. אנחנו ישר מבינים את הקשר, לא צריך הרבה לדבר על זה, אבל נדבר. כדי שבן אדם יהיה מוכן לקלוט את התורה, כדי שהלב יוכל להיפתח קודם, ונפשי כעפר תהיה, לכל תהיה. אי אפשר אחרת, זה פשוט בלתי אפשרי אחרת. הרבי מקוצק, היו לו הרבה אמרות שפר, הרבה מאוד. הוא, כמה מהפורסמות שלו זה אין שלם מלב שבור, אתם מכירים את זה? זה שלו. איפה נמצא אלוקים? בכל מקום שנותנים לו להיכנס. זה אמרות של הרבי מקוצק. והוא אמר, על, מה הוא מדבר על ענווה וגאווה? הוא אומר ככה, גאווה מום היא. מום, כאילו... דופי. בעל גאווה, הוא אומר, אף שמשפילים אותו מן השמיים עד דקה, עד דיכאון, נשאר בגאוותו. מה הוא אומר? הוא אומר, הגאווה היא מידה כל כך מזיקה, וכל כך קשה לעבוד עליה, שאפילו מי שמושפל, כן, יעדיף לחשוב שזה חוסר מזל, ולא שיש קדוש ברוך הוא לעולם. עד כדי כך, בעל הגאווה מגיע. אפילו שמגיעה אותה להזמכות מהשמיים, הקדוש ברוך הוא מוריד אותו, אפילו אז, בגלל שהוא מלא גאווה, הוא יסרב להכיר בזה שיש קדוש ברוך הוא, ויקשור את זה בכל מיני סיבות של חוסר מזל, מקריות וכיוצא בזה. הרבי מלובביץ' מספרים עליו, שפעם היה אדם יהודי שבא בחלוקת דולרים של יום ראשון, והסביר לרבי מלובביץ' שהוא התנצר כבר בגיל 29, והוא כותב ספרים על הנצרות, והוא בא לתת לרבי ספר מתנה. הספר שהוא כתב על הנצרות. הרבי לקח את הספר. אחר כך שהוא הלך, הוא גם זרק אותו לפח, והוא אמר, עדיף שאני אקח ואזרוק, כך יהיה עותק אחד פחות לחלק. על מה הוא חשב, זה פשוט מדהים.
והוא בירך את היהודי הזה שעמד מולו וציפר לו שהוא יתנצר, ושתהיה יהודי בגלוי, בגלוי. אז היהודי אמר לו, מה פתאום, למה, טוב לי ככה, אני שמח עם מי שאני, אני מאושר להיות נוצרי, מה פתאום אתה מברך אותי בזה? אז הרבי ענה לו ככה, אם מישהו חושב שהמחלה שלו היא דבר בריא, זה רק סימן שהמחלה שלו היא יותר חמורה ממה שהוא חשב, והוא זקוק לרפואה או טיפול בדחיפות האפשרית. זה הרבי. והוא אמר, אם אתה מחשיב את עצמך כאדם בריא, כי מבחינתו יהודי שאומר על עצמו שהוא גוי וטוב לו עם זה, זה לא בסדר. אז הוא אומר לו, אם אתה מחשיב את עצמך אדם בריא, זה רק סימן שאתה יותר חולה ממה שאתה אפילו חושב. אז כשאנחנו מדברים על גאווה שהיא מום, אנחנו מדברים על מום, על איזושהי מחלה, שזה כבר יותר ממחלה. מום זה מחלה שכבר התקבעה והפכה לדבר קבוע, שכל כך קשה אפילו להבחין שזה קיים. זה כל כך חולני כבר שאפילו לא רואים שזה קיים. כי, וזה מה שהרבי מקוצק אומר, שזה כזה מין דבר, שזה מום. הוא כל כך גאה שהוא חושב שהוא ענב. אז איך אפשר לדעת, אם זה כזאת מחלה קשה, אז איך אפשר לדעת אם לוקים במום הזה שנקרא גאווה? אז כתוב במסכת קידושין, כל הפוסל במומו פוסל. מה זה אומר? כשבן אדם רואה חסרונות חוזרים ונשנים, לא חוזרים ונשנים אצל אחרים, זה אומר שהוא רואה את החסרונות של עצמו. כשבן אדם יש לו כל הזמן את אותם טענות לאחרים, באותו נושא, זה אומר שהתלונות צריכות ללכת לצד השני. זאת אומרת, כשבן אדם מעביר ביקורת על חיסרון של מישהו אחר, הוא בעצם מעביר ביקורת על פגם שלו, שהוא אפילו לא רואה שהוא קיים, כי הוא בן אדם לא יכול לראות את עצמו. אחרים הם המראה שלנו. אנחנו רואים את עצמנו משתקפים דרך אחרים, כי אחרים זה כמו מראות. כתוב במסכת נגעים, כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. אדם יכול לראות כל הפגמים חוץ ממה שפגום אצלו. אז אם מי שלמשל יש לה נטייה לצקצק ככה בלשון על זאת שהיא רחלנית ועל ההיא שמדברת לשון הרע ועל הזאת היא שתוכנת את האחרים, אז אם זה מה שאת רואה נשמה, אז מה זה אומר? זה אומר משהו. ואם את מוצאת את עצמך מתלוננת על בעלך שהוא כל הזמן מעביר עלייך ביקורת, אז תסתכלי על עצמך, מאמי, אולי גם את מעבירה עליו, רוב הסיכויים שאת מעבירה עליו ביקורת גם כל הזמן, בגלל זה את רואה את זה, כי אנחנו לא רואים את מה שאנחנו לא עסוקים בו, אין מצב. אז זאת הדרך לבדוק בלידי מודעות אם במקרה אנחנו לוקים במום הזה שנקרא גאווה. אם אני מזהה כל הזמן, זה אגו יש לזאת, זה אגו יש לזאת, אז סימן שאני מסתובבת עם אגו. אז, וזה באמת נטיות של אנשים שצריכים להקטין אחרים כדי להרגיש גדולים, וזה בעיה. גאווה זה בעיה. גאווה זה בדיוק הצד השני של הענווה. ענווה זה אין לי בעיה עם זה שיש לי מישהו מעליי, ואין לי בעיה עם זה, זה מישהו דורך עליי. אני מדבר, אני אין לי בעיה עם זה. גאווה, בדיוק ההפך. זה זאת שצריכה לדרוך כדי להרגיש קיימת. אז לבנות ככה אי אפשר. הדרך לבנייה זה דרך של עין טובה. למה עין טובה? כי אם יש לי עין טובה לבני אדם, ואני מוצא דברים טובים בבני אדם, אז אני כבר שמה אותם ברמה שלי ומעליי. אז אני לא יכולה להיות גאוותנית עליהם, אם לי יש בעיה עם זה, אוקיי? אבל זה גם כן דבר לשים לב אצל ילדים גם כן, שהם באים הביתה ומדברים, או שביניהם, לבדוק כאילו את המזג אוויר הגאוותני או הענבי שלהם, איפה הם אוחזים בעניין הזה. כי זה משהו שאפשר גם ללמד. העניין הזה של לראות בעין טובה מישהו אחר, למצוא, לשפוט לקו זכות ולראות את האנשים אחרים בעין טובה, אפשר למצוא דבר חיובי בכל אחד. גם, והקל הרבה יותר למצוא דברים שליליים באנשים. אנחנו מיד נתפסים למה שאין. למה שיש תמיד קשה יותר. אבל האימון בלראות את הדברים החיוביים ולשפוט אנשים לחיוב,
עוזר לנו לא להיות במקום כאבדן, או להפך, עוזר לנו להגיע למקום נמוך יותר, שהוא מקום של ענווה, שהוא מקום נוח יותר בחיים בכלל. אבל אין אמצע. איזה אמצע? I don't think you should be in a place where כאילו אנשים are stepping on you. נכון, את צודקת. Okay, and I don't think you should be in a place where you're looking down on people. יש אמצע. בוא נראה, אז בוא נראה. אז בוא נראה את האמצע. ונפשי כעפה לכל תהיה פתח לבי בתורתך. הבעל שם טוב אומר, אם תרצה שהקדוש ברוך הוא יפתח את לבך לתורה, קודם כל להבין, להשכיל, להשכיל ולהסכים שהנפש תהיה כעפר. כי צניעות וענווה הם קרקע פוריה, שעליה אפשר יכולה לגדול התורה. אבל הרבי מקוצק, תכף אנחנו נענה לך, מחדד משהו והוא אומר ככה, כל המידות כולן צריכות כוונה, צריכים להתכוון, לא שבעבודה עליהם, חוץ ממידת הענווה. שכן ענווה שיש בה כוונה, היא כבר לא ענווה. מה הוא אומר? אם אדם צריך לכוון להיות ענו, זה אומר שהוא כנראה מלא בגאווה. כי אם מישהו כל כך מתאמץ להיות ענו, זה בגלל שהוא כל כך גאה, כי הוא חייב להיות הענו הכי טוב. הצנוע הכי טוב. זה מין סיבוב כזה. ענווה, הרבי מלובביץ' אומר, היא לא שפלות רוח. יש הבדל בין להיות שפל רוח לבין להיות ענו. והוא מסביר ככה. ענווה זה לא להיות סמרטוט של מישהו אחר. זה לא ענווה. הוא אומר, ענווה זה לא חוסר ערך, זה לא להיות חסר ערך. הרבי מלובביץ' אומר לזה, ענווה זה להיות כמו הר, כמו הר סיני. הוא אמנם נמוך מכל הערים, אבל הוא עדיין הר. הוא אומר, הר זה יש לו גובה ויש לו תוקף, הוא לא סמרטוט, הוא לא נרתע מאף אחד, הוא לא מפחד מאף אחד, אבל יחד עם זה הוא כנוע לכוח אחד. למה? לקדוש ברוך הוא. לזה הוא כנוע. זאת אומרת, ענווה זה לא כניעה. זה לא סרנדן, זה לא סבמישן. ענווה זה משהו אחר. Humble, right? כן. Yeah. אבל humble, אבל עם הכרת ערך עצמך. Right. עם הכרת ערך עצמך. לא לתת לאנשים לדרוך עלייך. Yeah. זאת אומרת, לדרוך, ללכת עלייך כמו מדבר, זה לא, זה בגלל שאת מסכימה. ולמה שידרכו, כאילו, ממה נוצר המצב שבן אדם דורכים עליו? בדרך כלל, כאילו, גם כשדוד המלך בא באחד השלבים, אז כתוב שדואג האדומי כקילל אותו. אז הוא אמר להם, לא, אל תענו לו. זה לא הוא קילל, זה השם אמר לו לקלל. אז הנה. אז זה כאילו, זה, לפי מה שאת אומרת, לא, שלא לעשות אותי סמרטוט. זה לא נקרא לעשות סמרטוט, כאילו... לא, זה לא לעשות סמרטוט. אז רגע, אבל אז למה משהו יקלל אותי, סליחה? אז תחשבי כאילו, זה משהו... את זוכרת שאת פעם... זה מאוד דק. נכון. זה מאוד מאוד דק. את זוכרת שאת פעם, את שלחת פעם סרטון בוואטסאפ של איזה סבתא שמנשקת את הקבר ומי שעומד ומצלם אומר לה, תעשי ככה, וכולם צוחקים. ואני כתבתי לך, יא, זה לא יפה איך הם צוחקים על הסבתא. אז אמרת, מה, בחייך היא נהנית מזה, היא שמחה, היא צוחקת איתם גם כן. היא עושה צחוק יחד איתם. אני הסתכלתי על זה כאילו משפילים אותה. ואת ראית את זה במקום אחר. אז בואי נאמר, מה פתאום, היא עושה איתם צחוק, היא כאילו משחקת איתם. כן. רק סבתא מרוקאית. זאת אומרת, יש גם את העניין של כל אחד מהעיניים שלו, מה בשבילו זה משפיל, ומה בשבילו זה... זווית ראייה אחרת להסתכל על הדברים. אז כשדוד המלך בא ואמר על האדומי שהוא כילל, אני לא רוצה לענות לו, הוא לא שם את עצמו כסמרטוט, הוא לא נתן לו לדרוך עליו. כילל אותו, אבל הוא לא... זה שבן אדם מקלל אותך זה לא משהו חייבת לקלל אותו בחזרה? לא. ממש לא. לא, אבל תחשבי שכאילו דוד היה מלך. אז הוא יכל להיקרא מורד במלכות, והוא ביקש לא לזה. הוא ידע שזה כאילו מהניסיון של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הרבי מלובביץ' אומר עוד דבר, הוא אומר, לפעמים יש אנשים שחושבים שהם ענבים, שהם כאילו עושים מצוות, כאילו לעשות מצווה זה להכניע את עצמך לקדוש ברוך הוא הרי. אז הם כאילו עושים מצוות, אבל על הדרך שהם עושים מצוות, הם מורידים בדרך מיליון אנשים אחרים מרוב... שהם רצים לעשות מצווה.
אז הוא אומר, אסור שהידור מצווה של אדם יבוא על חשבון זולתו. מה זאת אומרת? אדם לא יכול לבוא ולהגיד, אני ענה ואני עכשיו עושה מצוות, אני עושה כך וכך לשם שמיים, אני אומר כך וכך לשם שמיים, ובדרך הוא ירמוס מישהו אחר, יפגע במישהו אחר, יחאיב למישהו אחר, זה לא לשם שמיים. ככה לא עושים מצוות, וזאת בטח ובטח לא ענווה. זה ממש לא. זה גאווה בתחפושת של ענווה. יש אתר שנקרא זושה, הסיפור החסידי. יש שם מלא סיפורים על כל מיני דברים נורא נחמדים. אז יש שם סיפור נורא נחמד על רבי צדוק, הכהן, שהוא מגיע לבית של רבי אחר, רבי יעקב אורנשטיין, שהיה הרב של העיר לבוב. וכשהוא בא אל הבית, הוא נדחק ונכנס פנימה בלי לחכות בתור. אז הבן של הרב אורנשטיין בא ואמר לאבא שלו, תשמע, נמצא כאן איזה אברך שמתנהג רפה. אז רבי אורנשטיין קרא לרבי צדוק ואמר לו, אברך צעיר, האם אתה יודע את כל השס בעל פה? שאתה ככה מעיז להתנהג ככה? אז רבי צדוק עונה. מה זה שס? שס? זה הסדרי משנה. כל הדבר, כל התורה שבעל פה. אז הוא אומר לו, רבי צדוק, ואם אני יודע רק חצי שס, אז הרבי אומר לו, איזה חצי? אז הוא אומר לו, איזה שתרצה. אז זה הדרך להיות ענב, אבל לא לתת שידרכו עליך. זה דוגמה נהדרת לאיך אני צנוע, אבל עדיין לא אתן לאף אחד לדרוך עליי. זה הדרך האמצע הזאת. שהענווה זה לא ביטול עצמי. ענווה זה לא ההפך של גאווה. זה לא, זה ממש לא. ענווה זה דרך שבה בן אדם מכיר בערך עצמו, ואפילו כמו רבי צדוק מספר לאחרים, מי אני, כאילו, מה אני יודע, אבל בלי יהירות, בלי, בחיוך, בנעימות, בצחוק, בנעימות. מצאתי באינטרנט שיר יפה, בעילום שם, אני לא יודעת מי כתב אותו, שמי שכתבה אותו אמרה שהיא איבדה את זה, כתבה את השיר הזה, על פי דבר תורה ששמעה מחברה שלה, על הפסוק ונפשי כאפר תהיה. שהדבר תורה אומר, שבניגוד למה שהרגע דיברנו, זה שכל אדם שפוגשים בו, משאיר סימן בנפש, כמו ש... כמו שדורכים על החול, כמו עקבות באפר. אז זה הולך ככה. משאירים בי עקבות, סימנים של אחרים, עברו פה אלף, וכל אחד חריץ קטן השאיר. אבק דרכים, נדבק, מזכיר, שאנחנו אפר. כל עקב הוא סימן לאנשים שהיו פה מזמן, מזמן. נורא יפה, כן. מאוד יפה. זה כאילו, אנחנו מסתכלים שבעצם המדבר זה סך הקול של כל אלה שדרכו עליו קודם. ואפילו, ועוד יותר מזה, שאנחנו אומרים, שאנחנו אומרים, ונפשי כאפר תהיה, אז בעצם אני אומרת, הנפש שלי תהיה הסך של כל העקבות של מי שפגשתי, שכל אחת ואחת תשאיר בי סימן, והכי שאנחנו רוצים, שכל מה שקורה בחיים ישאיר בנו סימן, והכי הכי לבקש, שנועד את כל הסימנים האלה, שנהיה שמחים עם כל הסימנים האלה, כי כל הסימנים האלה עשו אותך את מי שאת היום. לולא הסימנים האלה, את לא היית את, היית מישהו אחר. אז חייבים לאהוב את כל הסימנים האלה, את כל הדריכות האלה. אז לקחנו היום ככה כמה מסרים מהרעיון הזה של המדבר. ענווה שהרבי מלובביץ' מדגיש היא בעצם משהו נמרץ שפועל לשינוי, הוצאה לפועל, לקחת ולעשות דברים למען התורה, למען הקדוש ברוך הוא, ללכת באיזושהי דרך, אבל בחיוך ובצניעות. הבנו שיש הבדל בין ענווה לשפלות רוח, בין חוסר ערך עצמי, וכמובן בין ההפך של אלה שזה גאווה. הבנו שהענווה שמדובר עליה כאן, בתורה, שמה שהיא מביאה לנו, זה הכנעה תמיד לקדוש ברוך הוא ולתורה ולא לבני אדם אחרים, זה לא לזה. ולמדנו שהיתרונות בעצם של הענווה זה שהיא מאפשרת לנו צמיחה על ידי זה שאנחנו רק ככה יכולים להתחבר למשהו או למישהו, או למישהו אחר. אז אני באמת מאחלת לכולנו, לי ולכולנו, שנדע ליישם את זה בחיים שלנו, שנצמח אנחנו, שנצמיח אחרים, שנצמח עם אחרים, שנדע להעביר את זה לילדים שלנו גם, שיגדלו חזקים, באמת כמו עצים. אמן.
לפני שאנחנו נשמע את השיר שבחרתי להיום, אני אספר לכם איזה שיר בחרתי. תודה מותק. בחרתי שיר שכתב סגן רמי אברהם גורן, השם יקום דמו. הוא היה בוגר בית ספר הריאלי 1966, הוא בוגר של פנימיה צבאית, הוא נולד בי"ג בסיוון תש"ח בקום המדינה, והוא שירת כסגן בפלוגת סיור של השריון, ונהרג במלחמת יום כיפור. הוא היה בן 25 בנופלו, והוא השאיר אחריו סיפורים, שירים, פרוזה. את השיר שלנו, סגן רמי אברהם גורן. את השיר הספציפי הזה, שאנחנו תכף אני אקריא לכם, הלחין זאב נחמה מאתניקס, ממש עכשיו ב-2013. היה איזה פרויקט של גלי צהל. הפרויקט היה של שירים. שירים של לוחמים. של לוחמים שנפלו. כן. שהמוזיקאים הלחינו. בדיוק, אז זה אחד השירים האלה. ואבא של רמי מספר שהוא באותו זמן היה בבולוניה באיטליה, הוא למד רפואה בבולוניה באיטליה, הוא למד להיות רופא, וברגע שהוא שמע באיטליה זה שמתנהלים קרבות בארץ, הוא מיד עלה על מטוס והגיע לארץ ב-8 לאוקטובר. ב-24 לאוקטובר, בקרבות בעיר סואץ, מעל סואץ, הוזעק הליקופטר לחלץ את הפצועים, ובהליקופטר הזה היו רופא בשם רועי פרנד ורמי ועוד חובש אחד, והמסוק נפגע מטיל מצרי והתרסק ונשרף כולו. אז זה מה שהוא כתב באיזה תאריך, בראשון לעשירי 73, 23 יום אחרי זה הוא נפטר, וזה מה שהוא כתב. מדבר, שממה של אדם ושלי, משתרך לו גמל לבדו מה, לאן, ואדם שברח וטעה, הוא מצא מנוחה לתמיד. הידעת מתי, התדע עד מתי ואיכן, כאן הנצח, הנצח דובר את דברו בשתיקה, מדבר, שממה של אדם ושלי. ואני אסגור את ההפלטה שלא יהיו רבו לבני.